היי, קוראים לי ים וולצ'ק, אני בן 15 וחצי מפרדס חנה. אני מתאמן כבר 7 שנים בג'ודו, במועדון רק ג'ודו בפרדס חנה של רחלי ואמיר קליין. בנוסף אני מתאמן 3 פעמים בשבוע בנבחרת ישראל עם גולן פולק, שמאמן אותי גם אימון אישי פעם בשבוע במועדון שלי בפרדס חנה. אהלן, אני גולן פולק, ספורטאי אולימפי בענף הג'ודו ומדליף באליפות עולם. מאמן את ים במסגרת המועדון ורק ג'ודו בפרדס חנה ובנבחרות ישראל. ים הוא ספורטאי שסימנתי אותו, הוא ספורטאי מאוד מוכשר, מאוד חזק בראש, שלדעתי יכול להצליח בענק. העניין הוא שבגילאים האלה צריכים להשקיע הרבה כסף, אם זה לטיסות, למחנות אימונים, לתחרויות, תזונאי, פסיכולוג, בעצם כל המעטפת שספורטאי מקצועי צריך. ואני חושב שאם חברה תיקח אותו כבר בגיל הזה ותשקיע בו, הוא ספורטאי שיצליח בענק. מאחל לכם המון בהצלחה, ים הוא בחירה מעולה.